השנה 1980. מדינת ישראל, מדינה קטנה העומדת אל מול כל העולם הערבי העוין. מדינות ערב מתחמשות בנשק לתקיפה אסטרטגית, הגרעין. כמהלומת נגד מתכננת מדינת ישראל מתקפת מנע אל לב ליבה של העשייה האנטי-ציונית. בתחילתה של שנת 81 החליטה ממשלת ישראל על הצורך לתקוף את תוכנית ההשמדה של העולם הערבי. כמטרה ראשונה סומן לתקיפה הכור בעיראק. חלק סודי ביותר בתוכנית מנע זו כלל חיילת צעירה ומבטיחה מקריית ים, שהייתה עד אותו זמן אלמונית לגמרי. הזמן סוף פברואר שנת 81. המקום מחנה 80 אי שם לא הרחק מגבעת עדה. המשימה, גיוס והכשרה של כוח משימה ייחודי לטיפול בתוכנית הגרעין העיראקית. כשלב בהכשרה מתאמנת רותי על העיראקים של רמת גן. עם סיום הטירונות משוגרת רותי לקורס משקי מודיעין בחפץ חיים. בקורס היא לומדת את יסודות איסוף המודיעין שישמשו אותה אחר כך לתקיפת אנשי צוות אוויר. עוד מוקנות לה בקורס יכולות זיכרון חריגות למספרי טלפון, שמות של אקסים ואקסיות, וכן של נותני מתנות בחתונות. מאי 81. רותי מסיימת את הקורס בהצלחה ומוצבת מיד למילוי משימתה בבסיס קדמי של מדינת ישראל, בציון. שבעה ביוני 81, בשעה 17:35, שעון ישראל תוקפת שמיניית מטוסי F-16 את הכור העיראקי. על חלקה בהצלחת התקיפה זוכה רותי בדרגת טרש, אותה היא עונדת בגאווה לא מוסתרת. בסוף שנה זו מועלת רותי לדרגת רבת. דרגה זו הוענקה לה בעקבות תרומתה למבצע סודי, אותו לא ניתן להזכיר גם כיום, לאחר 22 שנה. עם השלמת המשימה מתכננת רותי לפרוש ולכתוב את זיכרונותיה. באוקטובר 81, נשיא מצרים, אנואר סאדאת, נרצח על ידי בני עמו מתוך מחאה על הסכמי השלום, אותם חתם עם העולם המערבי. אביב שנת 82. מדינת ישראל סובלת מירי קטיושות בגבול הצפון. הלבנונים יורים על קריית שמונה ועל קיבוץ סער, שם השקיעה הקצינה בנדלן חסר אופציות ומעוף. רותי, ששובצה כחוקרת מודיעין במדור סוריה וירדן בלהק מודיעין של חיל האוויר, משלבת אחריות לאומית וחוב משפחתי. בהמלצת רותי נבחר התאריך 6 ביוני, והממשלה מחליטה לצאת למלחמה בלבנון. היו למכונות ירייה. שרון חוגג בפאתי ביירות, ערפאת מפתח את יסודות הפרקינסון, ורותי שומרת על זכות השתיקה. ב6 במאי 83, ישראל ולבנון חותמות על הסכם הפסקת המלחמה. בה בעת מוענקת לה דרגת סגן על חלקה במאמץ המלחמתי. ביולי 1983 מוצבת רותי בבסיס רמון ועוסקת בכתיבת הערכות מודיעין וחידוני מודיעין לאנשי צוות אוויר. דורות רבים של חניכי קע"ם נמרצים התחנכו על מורשת המודיעין של הקצינה הצעירה והנמרצת.
במקביל לתפקידה בבסיס, כותבת בחשאי את מה שיהפך שנים אחר כך לספרו המצליח של מאיר שלו, בביתו במדבר. המדבר מגיב קשה ומתייבש. הבית דווקא לא. בחרתי להקריא בפניכם קטע מספרה שירות שנגע לליבי באופן מיוחד. פתח הפסקת חשמל כללית בלילה ללא ירח. דע שאין איש יודע את מצבך, אתה לבדך, ועל כן פעל בהיגיון. הייתה נכונה לעשות כל דבר, בייביסיטר לילדים, עבודות של אחרים, להתנדב, לצבוע את הבסיס, לתת רעיונות. פחות מזה היה לה רעיונות על העבודה שלה. אבל אני מנוע לדבר על זה, אני מניח תכתוב את זה בספרים. 20 שנה לערך אני מכיר אותה, היא לא השתנתה. לא השתנתה. אני מבחינתי החלטתי לנקוט בכמה אמצעי זהירות. בראש הראשונה אני לקחתי לי חגורת הצלה, כי לא ידעתי לאן זה יתדרדר. גם חמצן לא הזיק לי, משום שהייתי נזקק לו מעת לעת. אני פרשתי מחיל האוויר ומרמון,